לא, זה רגש רע, אין כזה דבר, אין כזה דבר רגש רע. יש רגשות, הן באות לכוון אותנו, ואנחנו צריכים פשוט להקשיב להם, לא להדחיק אותם, ולנסות להבין למה הם הגיעו ומה הם מנסות להעביר לנו, איזה מסר, איזה פעולה הן מבקשות מאיתנו לעשות. וזה פשוט צריך להקשיב לזה, וככה גם הן מדייקות אותנו לאמת הפנימית שלנו, לחלקים היותר גבוהים שבנו, למהות שלנו. זה סרטון שאני רוצה לייצר על איך התודעה, איך החשיבה עם הרגש, עם ההרגשה שלנו, איך היא משפיעה על הפעולות שלנו בחיים שלנו, ובעצם אוסף של מחשבות שמשולבות עם רגשות גם שליליים וגם חיובים, הם בסוף יוצרים את האופי שלנו, את הדפוסים שלנו ואת המציאות חיים שלנו. בעיניים של כל בן אדם, אותה מציאות יכולה להצטייר בצורה אחרת לגמרי, 180 מעלות. החשיבות שלי בסרטון הזה זה להבין ולתת לכם איזה כמה דוגמאות של איך זה מגיע בפרטים הקטנים, כי אלה הדברים שלרובנו יש ביום יום, ואחר כך לשייך את זה לזוגיות ואיך אפשר דרך הכלי הזה ודרך הידע הזה והמידע הזה לשפר את הזוגיות. בשביל לקיים את הסרטון הזה, אז אמרתי לעצמי באיזה מקום הראש שלי ישר חשב והחשיבה שלי איפה אני אעשה את הסרטון הזה. אוקיי? אז רציתי בטבע, אני אוהב את הטבע, ורציתי לעשות את זה בטבע. אז המחשבה והרגש של אני אוהב את זה, אוקיי? הם גרמו לזה עכשיו להיות בטבע. ואם זה היה מחשבה אחרת עם רגש אחר, אז יכול מאוד להיות שהסיטואציה שאתם רואים אותה עכשיו, היא הייתה שונה לגמרי. דבר ראשון. דבר שני, הייתי צריך כיסא, היה לי מחשבה, רגע, אני צריך לשבת על משהו, אוקיי? אני צריך לשבת על משהו בשביל שיהיה לי נוח. אז המחשבה באה ואומרת, אני צריך לשבת על משהו. הרגש אומר, בשביל שיהיה לי נוח, אוקיי? זה מעודד אותי לפעולה, וזה גורם לי להביא כיסא. עוד הפעם, בפרטים הקטנים, הכיסא היה מלוכלך, אוקיי? המחשבה הוא מלוכלך, אוקיי? אני לא יושב על כיסא מלוכלך, אני צריך לנקות אותו. אז הרגש שמניע אותי זה, אני לא רוצה להתלכלך במכנסיים, אוקיי? אז אני צריך לעשות פעולה בשביל זה. תמיד מחשבה, משולב עם רגש, ומגיע לפעולה שקורית במציאות חיים שלנו. מחשבה, רגש, פעולה. זה תמיד הסדר הזה, אוקיי? המון פעמים אנחנו לא שמים לב למחשבות שלנו, כי אנחנו כל כך על אוטומט, אנחנו כל כך לא שמים לב. אני אתן עוד כמה דוגמאות, אוקיי? אני אמרתי, על מה יש לי לדבר בקורס הזה, אוקיי? איך אני אהיה ממוקד בדברים שאני רוצה להעביר בשיעורים, ואז יש מחשבה נוספת, מה יכול לעזור לי? אז מה שיכול לעזור לי זה תשובה, להעביר מחברת, אוקיי? זה מה שיכול לעזור לי. והרגש הוא, כן, זה יכול לעזור לי, איזה יופי של תשובה, איזה תשובה מדהימה. ואז זה מה שמניע, הנה, להביא את המחברת הזאת, ובאמת לרשום בה, אוקיי? בסדנה, ושימקדו אותי במה אני רוצה להגיד, כי אם לא, אז אני יכול להתפזר. ואת זה אני לא רוצה, וזה גם, הנה, זה הרגשה, אני לא רוצה להתפזר. אז גם ההרגשות שכאילו אנחנו מגדירים שליליים וגם חיוביים, זה בתכלס זה לא באמת שלילי וחיובי, אוקיי? זה כן כתבים של רגשות שהם מניעים משהו בתוכנו, שהם רוצים פשוט לדייק אותנו, של רגש שהוא שלילי בפן, כאילו, לא, זה רגש רע, אין כזה דבר, אין כזה דבר רגש רע. יש רגשות, הן באות לכוון אותנו, ואנחנו צריכים פשוט להקשיב להם, לא להדחיק אותם, ולנסות להבין למה הם הגיעו ומה הם מנסות להעביר לנו, איזה מסר, איזה פעולה הם מבקשות מאיתנו לעשות. וזהו, פשוט צריך להקשיב לזה, וככה גם מדייקות אותנו לאמת הפנימית שלנו, אוקיי? לחלקים היותר גבוהים שבנו, למהות שלנו. אמרתי, אני אצלם את זה בשביל שתראו, כאילו, שזה באמת ככה, זה אני בא ואני חושב על משהו, ואני מרגיש, ואז ככה זה קורה. ככה הסרטון הזה, עם הנוף הזה, וזה שאני יכול לשבת בנוחות, ואפילו האוזנייה שמחוברת, ובשביל שיהיה סאונד יותר נקי, יותר חלק, יותר טוב, כל הדברים האלה, הם הגיעו קודם מהמחשבות, אוקיי?
שהשתלבו עם איזה רגש של כן, זה מדויק, זה פחות מדויק והכל, ובסוף זה יצא לפועל, מה שיצא לפועל. עכשיו, בואו נחבר את זה לזוגיות, אוקיי? אם אנחנו מבינים שזה קודם המחשבות שלנו, שהן מלוות באיזה הרגשה פנימית, והן אחראיות על המעשים ועל הדברים שאנחנו עושים בפועל בחיים שלנו, איך זה קשור לזוגיות, איך זה יכול לתרום ההבנה הזאת והכלי הזה, כי זה כלי, אוקיי? זה כמו איזה, אתם יודעים, פונקציה על עצמכם. זה תעשו ככה ויהיה ככה, אוקיי? אז אם אתם יודעים את זה, איך זה יכול לעזור על הזוגיות, ובייחוד בשלב של ההיריון, אוקיי? אתם יכולים לחשוב, אוקיי? שיעלה המחשבה, ואולי איזו הרגשה שתרגישו שזה מפעיל לכם, אולי איזו הרגשה של בלבול, או אולי איזו הרגשה של וואו, יש פה כלי, יש פה ידע, יש פה משהו שיכול באמת לעזור, אפילו אם אתם לא יודעים בדיוק איך. אז אם רצות לכם מחשבות, זה מעולה, אוקיי? זה כבר אומר שאתם בשלב הראשון של המחשבות, אם גם יש לזה הרגשה, וואו, מדהים, נפלא, והפעולה היא תמיד באה בדיליי, אוקיי? יש את המחשבות ואת הרגשות, הפעולה היא באה באיזה סוג של, אם בסרטון, המחשבות והרגשות זה כמו איזה כפול 4, הן באות מאוד מאוד מהר, והסרטון הוא הרגיל, הוא אחד, אוקיי? הוא יחסית ל4 הוא כמו בסלואו מושן. והדבר העיקרי שעוזר לזה להגיע, זה ההתמדה, זה הפוקוס שלנו. כמה אנחנו מתמקדים במחשבה הזאת, וכמה היא משפיעה עלינו רגשית, אוקיי? אם אני מרגיש שאני עייף, או שאני ממש אוהב קפה, אוקיי? ובא לי פתאום בום, מחשבה, אני רוצה קפה. אני רוצה קפה, ואני יודע כמה זה עושה לי טוב, אוקיי? אז מאוד מהר זה יתממש בחיים שלי, אוקיי? אבל אם יש מחשבות שגם סותרות, שאני רוצה קפה, אבל רגע, אני יודע שזה לא כזה בריא, וכבר שתיתי קפה היום, אז אולי עדיף שלא, אולי כן, אבל אני אוהב את זה, אבל אולי עדיף שלא, כי זה לא בריא, אוקיי? כל המחשבות הדיסוננס וכאילו מחשבות סותרות שהמון פעמים גם יכול להיות במציאות חיים שלנו, הן מעכבות את המעשים שלנו, אוקיי? יכול להיות שבעקבות זה אני אגיד, טוב, אני מוותר הפעם, אני לא אשתה קפה. אבל אם יש לנו פוקוס מאוד מאוד ברור של אני רוצה קפה, אני יודע שזה יעשה לי טוב, אני עייף, אני רוצה להתעורר, או יש חברים, אני יודע שקפה משולב לי עם חברים, זה בקונוטציה קפה שווה גם חברים וככה חברותה וזה, יאללה, יהיה קפה. זה יבוא מאוד מאוד מהר למציאות חיים, זה יבוא מאוד מהר, פשוט נעשה קפה. Okay, זה פשוט קל מאוד מאוד, כי מלא אוהבים קפה, ואפשר להבין גם למה. אני גם אוהב קפה. נחלק את זה לשתיים. יש את האני העצמי, אוקיי? אני יכול לקחת את זה רק אליי, בקשר של הזוגיות, אוקיי? ושיתוף אישי. זה קורה, שיתוף אישי. במהלך ההיריון, אני הרגשתי לצורך לעשות שיר, אוקיי? אני מחבר שירים, ורציתי לעשות שיר שיתמוך בי במהלך ההיריון, איזה מנטרה שתכוון אותי למה אני רוצה, איך אני רוצה להגיע, איך אני רוצה לקבל את המתנה, התינוק המדהים שהגיע לחיינו, או שיגיע, הוא עדיין בבטן, אוקיי? מתי שהיה את השיר הזה. אמרתי, אני אכתוב שיר, אני אעשה לחן, אני אשמיע את זה לעצמי כמה שיותר בבוקר זה, וזה יתמוך בי, וזה יעשה לי טוב, והכל, וככה, עם הכוונה הזאת נולד השיר, והמילים הם היו הכי מדויקות והכי עוצמתיות עבורי, וזה שזה גם כשיר, ויש לחן ומנגינה, וזה עם גיטרה, אז פשוט כיף לשיר את השיר הזה, ואז זה קורה המון, אוקיי? כי זה צריך להיות כיף, זה צריך ליהנות, זה צריך להיות עוד פעם, עם הרגשה, עם רגש שכיף לנו לעשות את זה, רק ככה זה באמת, ניישם את זה בחיים שלנו. ככה אני שמתי את זה בחיים שלי, אז כתבתי שיר עם לחן ופשוט עשיתי את זה איזה חצי שנה, לא ישר, אוקיי? ישר מתי שקיבלנו את הידיעה, הייתי בכלל במילואים, והיה סלט של רגשות גדול וזה, אבל כשהגעתי מהמילואים וחזרתי,
והחלטתי לעשות את השיר הזה, והוא ליווה אותי במשך חצי שנה עד ללידה, ואני הרגשתי כמה זה עזר לי ועוזר לי גם במהלך ההיריון, אוקיי? עוד פעם, איך אני מדבר לאשתי, למורין, איך אני נוגע בבטן שלה ומדבר עם גבריאל שהוא עדיין בבטן, וההרגשה הפנימית שלי שמחזקת אותי, מחזקת את הידיעה שאני הולך להיות אבא, ואיזה אבא אני רוצה להיות, ואיך הקשר שלי יהיה עם גבריאל, ואת כל זה כתבתי בשיר, ופשוט זמזמתי לעצמי אותו יום ועוד יום ועוד יום, וכמה פעמים ביום, וזה פשוט בסוף נכנס, אוקיי? וגם אם גבריאל עדיין לא יצא, כי יש לו חצי שנה עד שהוא באמת היה בשל לצאת, אותי זה הכין, וברגע שהוא יצא, הכל היה לי טבעי. הכל היה לי טבעי, כי אני עשיתי לעצמי כל כך הרבה, כאילו שטיפת מוח, זה שטיפת מוח, אבל זה שטיפת מוח חיובית, עם בחירה של איך אני רוצה לראות את גבריאל, איך אני רוצה שהקשר שלנו יהיה. אני ממש דמיינתי בעיני רוחי, בזמן שאני שר את השיר ואומר את המילים עם כוונה ומשמעות עבורי, איך זה קורה. וברגע שהוא יצא, אז ברור שזה לא קורה אחד לאחד, כי אין מה לעשות מהדמיון ומה שאנחנו אומרים למציאות. יש איזה פער, זה לא אחד לאחד, אבל הפער הוא לא גדול, אוקיי? זה די מרגיש מוכר, זה כבר, הנה, אני מכיר את ההרגשה הזאת, אני חוויתי את זה כבר במשך חצי שנה עם עצמי, עם העבודה הפנימית הזאת. אוקיי? וזה ברמה שאני חושב, הטיפ הזה יכול גם לבת הזוג וגם לבן הזוג, למצוא את הדרך שלכם, או לכתוב, או לעשות את זה באמת בדרך היצירתית שלכם. ההמלצה שלי זה כן לכתוב מה אתם רוצים, אוקיי? בקטע שהוא חייב להיות חיובי, אוקיי? זה לא, אני רוצה לא לפחד, אוקיי? זה, אני רוצה ביטחון, אני רוצה שיהיה ביטחון, או אני בביטחון, אוקיי? לייצר את זה בזמן הווה, זה הדרך הכי טובה, לגרום כבר בגוף שלנו את ההרגשה שזה קרה, כי זה בזמן הווה, זה קורה, אוקיי? המוח שלנו לא יודע להבחין בין עבר ועתיד. מבחינתו, כל מה שנגיד לו בזמן הווה, זה עובדה בשטח, אפילו אם זה לא קרה. אני יכול להגיד, אפילו שלא שתיתי קפה, אני יכול להגיד ולדמיין, אני שתיתי קפה וזה הכניס לי אנרגיות לגוף, ואני מרגיש חיות ואני מרגיש שאני אנרגטי הרבה יותר מהקפה, ואם אני אתרכז ויעשה את זה במשך דקה-שתיים, יהיה לי את כל ההשפעות של קפה, אוקיי? כי המון מהמוח הוא פשוט מפריש את ההורמונים שהוא כבר יודע מה קפה עושה, והוא פשוט עושה את זה בלי הצורך באמת לשתות קפה. זה כזה בהערת סוגריים הייתה עכשיו. אז זה משהו שכל אחד יכול לעשות מבני הזוג ברמה האישית שלו, וזה גם ישפיע על המפגש שלכם עם העובר, וההרגשה שלכם, וההרגשת הביטחון הזאת, שזה וואו, זה לדעתי אחד הדברים הכי גדולים שאני עשיתי, ועשיתי את זה באופן אינטואיטיבי. אחר כך הבנתי שעשיתי איזה שטיפת מוח חיובית שתמכה פלאים בקשר שלי עם גבריאל מהרגע הראשון. המון גברים בהתחלה לא מרגישים זיקה לילד שלהם, הם מבינים שזה התינוק, שזה הילד שלהם, אבל אין עדיין חוויות באמת, והוא גוש קטן, והמון פעמים הוא עם הרבה, לא יודע מה, ג'לטיני וזה, הוא כאילו קטן וזה, אבל להגיד שיפה, הוא יפה והוא מדהים וזה, אבל הוא יכול גם להרתיע, וזה בסדר שהוא יכול גם להרתיע. אם אין לך חוויות והכל, ואתה רק במוח שלך אומרים, אוקיי, זה הבן שלך, אז גם זה יכול מאוד מאוד להרתיע. ואני פה להגיד שעשיתי את הדבר הזה, אז כבר יצרתי לעצמי המון חוויות עם גבריאל לפני שהוא בכלל נולד. ברגע שהוא נולד, אני הרגשתי כל כך כבר אהבה אליו כל כך גדולה, שאני מכיר אותו, ושהוא מכיר אותי, ושהחיבור שלנו הוא מושלם,
שזה היה כל כך טבעי, זה לא הרגיש לי זר, אבל אני מבין שכנראה אולי אם לא הייתי עושה את זה, אז זה כן היה לי מרגיש זר, כי זה היה חדש וזה היה מאוד מאוד בלי הכנה מוקדמת, וזה רק מחזק את מה שאני אומר, שתעשו את זה, תעשו את זה לעצמכם, תעשו את זה לנשמה, למתנה, לעובר הזה שעכשיו בבטן, זה יעשה גם עבורו וגם עבורכם פלאים. כי אם אתם תרגישו ביטחון, ותרגישו אהבה, ותרגישו זיקה, ותרגישו שאכפת לכם ממנו, אוקיי? אז הוא מרגיש את זה, הוא מרגיש את הכל. אם אתם מפחדים, הוא מרגיש את הפחד. אוקיי? אם אתם כועסים על עצמכם אפילו, אז הוא מרגיש את הכעס הזה. אז זה גם עבורכם וגם עבורו. תמיד תבינו שזה עבורכם ועבורו. זה ברמה האישית עם העובר, וגם אפשר לעשות ברמת הזוגיות, אוקיי? איזה זוגיות אני רוצה לייצר לעצמי עם בת הזוג או עם בן הזוג שלי. ועוד פעם, מספיק שבן זוג אחד עושה את זה לעצמו, ובאמת נותן את הפוקוס עליו. אוקיי? לא משליך את זה לאחר, לא קורבן, הוא צריך להשתנות, הוא צריך להכיל אותי, הוא צריך זה, כי הקורבנות הזאת היא לא מביאה לשום מקום, אוקיי? אני כבר שם את הדברים הזה, קורבנות לא מביאה לשום מקום, אף אחד לא ישתנה, רק אם הוא בוחר להשתנות ורוצה להשתנות וזה מגיע ממנו, אבל זה בדיוק העניין, שזה מגיע ממנו. אז שזה מגיע ממני, ואני לוקח אחריות מלאה רק על עצמי, אני בכלל לא אומר לבת הזוג שלי, אל תשתני, תישארי את. אני עובד על עצמי, ואני עושה את השינוי התודעה הזה, אני מחדיר לעצמי את המחשבות שאני רוצה שהם יהיו, ואני מחדיר להם את ההרגשה שאני רוצה שתהיה שם, אוקיי? ואני מתמקד ועושה את זה באופן יומיומי, ואם אפשר גם לדמיין, אז אני מדמיין את הסיטואציה, אוקיי? עם המחשבה ועם ההרגשה, אני מדמיין את זה, אוקיי? ועם ההתמדה, זה בסוף קורה. אם יש בן זוג שהוא לא כזה מעורב בזוגיות, אוקיי? זה קורה המון. הוא בעבודה, יש לו את העניינים שלו, הוא עדיין לא מעכל בכלל את הסיטואציה, הוא רוצה להיות עם החברים, ואת מרגישה שהוא לא תומך בך מספיק, שהוא לא איתך, שהוא לא מעורב מספיק. מה שאת יכולה לעשות זה שני דברים. או להיות הקורבן ולהגיד, אתה אשם, אתה לא תומך בי, אתה לא זה, וזה פשוט יביא עוד ריבים, עוד תסכול, וגם מהצד שלו וגם מהצד שלך, ואת כל זה העובר שלכם חווה, תהיו בטוחים, סבבה? אז מה שאפשר לעשות זה לקחת אחריות מלאה, ולהגיד, יאללה, אני עובדת על עצמי, אחריות מלאה על המחשבות שלי שאני רוצה לייצר, על הרגשות ועל הדמיון שאני מכניסה, ואפשר לעשות את זה בזמנים הכי טובים, שזה בבוקר לפני שקמים, ובערב לפני שהולכים לישון, אוקיי? אלה הזמנים הכי טובים לעשות, כי זה הזמנים שהראש שלנו עדיין לא עסוק ביום-יום ובמציאות חיים שלנו, ופשוט לייצר את מה שאת רוצה שיהיה בזוגיות שלכם, אוקיי? ולרשום את זה, אוקיי? אפשר גם בדרכים אחרות, אבל אני ממליץ לרשום את זה. אני רוצה שהקשר שלי עם הבן זוג הוא יהיה יותר תומך, ושהוא ישאל אותי מה עובר עליי ועל הקשיים שלי, ושיתמוך בי ויפנק אותי מדי פעם, ושיהיה לנו דיבור עמוק על הנושא וחוויה משותפת, וזה יגרום לי להרגשה מאוד טובה, וזה יגרום לי הרגשה של ביטחון, וזה יגרום לי הרגשה של שמחה גדולה שתהיה לי בכל הגוף, ואת כל הדבר הזה בעיניים עצומות, ועם המחשבה, ועם הרגש וההרגשה הזאת, לנסות להרגיש את זה בגוף, אוקיי? לדמיין את הסיטואציה הזאת של הבן זוג, שהוא בא והוא אכפתי, והוא מתחשב, והוא מפתיע לפעמים, ואיזה כיף זה עושה בגוף. וזה בעצם כאילו להרים על הגוף, אוקיי? זה להרים, זה המוח יפריש את ההורמונים המסוימים, שמדמים סיטואציה שהיא אולי לא קורתה באמת במציאות, אבל מבחינת המוח היא קרתה, אוקיי? והיא מפרישה את ההורמונים כאילו היא קרתה. ואם עושים את זה מספיק פעמים, אז המציאות פשוט בום, היא כאילו היא לאט לאט, לאט לאט היא פשוט משווה צורה למחשבות האלה ולרגשות האלה, ואף פעם זה לא יהיה עוד פעם אחד לאחד,
אבל זה יהיה מאוד דומה וזה יהיה מוכר, וזה משפר פלאים את הזוגיות, זה משפר פלאים ריבים, אוקיי? לעשות סימולציה אחרי הריב של איך הייתי רוצה שהבן זוג כן יגיב, אוקיי? ברור שאם זה עם הריב ויש ריב עכשיו ולא מדברים, אז זה לא כי יש איזה חוסר, כי הוא לא הקשיב לי, כי הוא לא היה שם ושידר לי אהבה, אבל אחר כך אפשר לעזוב את הבן זוג או את בת הזוג ולעשות את זה עם עצמנו. רגע, איך הייתי רוצה שזה כן יתנהל? ולשדר את הסימולציה, לעשות עוד פעם, מה קרה שם בריב, ולהגיד, אוקיי, ככה אני הייתי רוצה, ולהרגיש את זה, ככה הייתי רוצה, ואז זה גם רוב הריבים נפטרים ככה, לא מעצמם, אבל אחרי דיבור, אפשר לראות גם את הצד האחר, ועוד פעם, זה עושה פלאים. הכלי הזה הוא כל כך פשוט, הוא כל כך עוצמתי, אתם לא מבינים בכלל. באמת אתם לא מבינים. כאילו, רק מי שעושה את זה ומתרגל את זה, הוא באמת יכול להבין את מה שאני אומר, כמה זה משנה את כל החיים, כמה זה משנה אותנו, וזה הכי נותן לנו ביטחון שאנחנו כבר לא קורבנות, אנחנו יכולים לשנות דברים בחיים שלנו ברמה שלנו. כן? אנחנו לא צריכים דברים חיצוניים, אנחנו לא צריכים אנשים חיצוניים, שלהגיד, רק מתי שהוא ישתנה, אז המציאות של חיים שלי תהיה שונה. לא, זה תלוי רק בנו. איך המציאות חיים שלנו תהיה לטובה ולרעה, אוקיי? היום המון אנשים קוראים דברים כאילו לא טובים בחיים שלהם, שליליים, כי הם פשוט לא מודעים לכלי הזה, רוב מה שהולך להם במוח, המחשבות שלהם, זה מחשבות של פחד, זה מחשבות של איך אני אשרוד את החודש, אין לי מספיק כסף, הזוגיות שלי על הפנים, אוקיי? מלא מחשבות שליליות, אני לא מוצלח, אני לא בטוח בעצמי, אני לא זה, אוקיי? מלא מחשבות שליליות שמורידות אותנו, מקטינות אותנו, ציניות שהיא כל כך מבטלת אמת וכנות פנימית, שעם המחשבות האלה זה פשוט מתלווה הרגשה לא טובה, הרגשה של צמצום, הרגשה עוד פעם, של פחד, של לחץ, של חרדות, וכל זה מתבטא גם במציאות חיים. Okay? וזה מתבטא במציאות חיים של המון מאיתנו, גם במדינת ישראל וכל המציאות שאנחנו חיים בה. והסרטון הזה זה קריאה להחזיר את הכוח הביתה, להחזיר באמת את הכוח האמיתי שלנו הביתה, שזה הכוח של התודעה שלנו, שאנחנו אחראים לסנן את כל מה שלא מטיב איתנו, את כל מה שמחליש אותנו, וזה גם ברמת המחשבות שכבר מנהלות אותנו בחיים שלנו, וזה גם ברמה של המקומות שמחדירים אלינו את המחשבות האלה, אוקיי? אני לא אומר לכם, תעשו מה שאתם רוצים. אני הבנתי שנגיד חדשות, זה לא בשבילי, אוקיי? כי זה ערוץ שרובו משדר פשוט פחד, אוקיי? אם אני רוצה להתעדכן, יש דרכים אחרות להתעדכן, אבל הערוץ הזה הוא פשוט משדר על גל של פחד, והוא מחדיר פחד ומחשבות של פחד לראש, שאני בוחר פשוט לסנן אותם מהחיים שלי, אוקיי? וכמו זה יש עוד פלטפורמות הם פשוט מכניסים לנו כל מיני דברים אחרים, ומבחירה מודעת אני בוחר להזין אותי בדברים שאני באמת רוצה להיות מוזן בהם. גם מבחינת המחשבה, מבחינת הרגש שזה מייצר לי בחיים, ומה שזה עושה לי באמת למהות הפנימית שלי, למה שאני באתי לעשות פה בעולם הזה. ואין הרגשה יותר טובה מזה, שאתה יודע מה אתה שווה, שאתה מעריך את עצמך כמי שאתה אוהב אותך כפי שאתה, ועם הגובה שלך, ועם איך שאתה נראה, ועם הזוגיות שלך. ובחיים זה לא יהיה מושלם, אבל זה יכול להיות מושלם עבורך, אם אתה שלם עם זה. אוקיי? אם לא שלמים עם משהו, צריך לעשות שינוי. אוקיי? או צריך לעשות עבודה פנימית. אבל השאיפה זה להגיע לכמה שיותר דברים שאתה שלם איתם. אני שלם עם עצמי, אני שלם עם הזוגיות שלי, אני שלם עם הילד שלי, אני שלם עם המשפחה שלי, אני שלם עם העבודה שלי. ככל שאני יותר שלם עם הרבה רבדים של החיים שלי, ככה אני אחיה חיים עם יותר משמעות, עם שמחה, עם שלווה. אני אוכל להרפות את כל המתח והסטרס והפחדים שפשוט מקיפים אותנו. טוב, לדעתי
דיברתי על המון דברים שרציתי לדבר עליהם, ואני חושב שזה המון המון ידע, ובסוף זה מאוד מאוד פשוט, אוקיי? כל הדברים שניסיתי לייצר פה בסרטון זה לרתום אתכם ואת המוח שלכם להבין כמה זה שווה לכם. כמה זה שווה לכם לעשות את הצעד הזה, כי בהתחלה כל צעד הוא מאתגר, אוקיי? אם אתם לא עשיתם את זה וזה חדש לכם, זה מאתגר, כי זה משהו, זה לצאת מאזור הנוחות שלכם, זה לשבור את ההרגלים שאתם רגילים אליהם, זה להתחיל לשים לב למחשבות שיוצאות לכם בראש, זה המון המון, זה תהליך אישי, אבל זה כל כך שווה, שזה למה אני עושה את הסרטון הזה, זה למה אני מעלה את הקורס הזה, וזה למה אני רוצה באמת שזה יגיע לכמה שיותר אנשים, בשביל שזה יעשה להם כל כך טוב, אוקיי? אני מבין, במציאות של היום, אני רואה כל כך נתק בין בני זוג, אני רואה כל כך נתק בין הבני זוג לילדים, לאוצרות שלהם, למתנות הכי גדולות שלהם. מקס, חיים יקרים. אהוב יקר. כן, זה מקס. כן, בוא תגיד שלום למצלמה, מקס. תגיד שלום. אוי, כמה אני אוהבת מקס. כן. זה חתול הבית של ההורים, והוא נשמה טובה. באמת חתול טוב. טוב, מקס, אני אמשיך פה, סבבה? כן. טוב, הייתי חייב לתת לו התייחסות, כי מקס, אני לא רואה אותו כזה הרבה, ועד שאני רואה אותו, אז שווה שנייה לעצור נכון? מתוק. זה מתוק, כן. זהו, כמה שזה יגיע לכמה שיותר אנשים, שזה ישפר את הקרבה שלכם עם עצמכם, עם בני הזוג שלכם, עם התינוקות, האוצרות, המתנות הכי גדולות שיכולות לבוא לחיים שלכם, וזה כל כך... וואו, זה יכול לשפר כל דבר שתעשו בחיים שלכם, וזה באמת בחירה איך אתם תחשבו על זה. כי אם אתם תחשבו זה קשה להיות הורה, והם רק מכשול, והחיים שלכם ישתנו לרעה, ואתם תפסיקו להיות אתם עצמכם, אז זה מה שיהיה, ואתם תסבלו, והוא יסבול, וכולם יסבלו, אוקיי? אבל אם נגיד סטופ לדבר הזה, ונייצר משהו חדש, משהו שהוא עם החלטה, ועם איזה חופש פנימי, להגיד, אוקיי, אני עכשיו לוקח אחריות על עצמי, אני מפסיק להיות קורבן, ואני מתחיל עבודה פנימית עם עצמי, אוקיי? החיים שלכם יכולים להשתנות מקצה לקצה, או להשתפר, אוקיי? אם אתם כבר בזוגיות טובה. וזהו, זה מה שרציתי להגיד. אני מאחל לכם בהצלחה גדולה. אני מפציר בכם, אם אתם רואים ערך בדבר הזה, פשוט שתפו אנשים רלוונטיים, שיגיע אליהם, להפיץ את זה אחד לשני. אוקיי? בסופו של דבר כולנו מחוברים, כולנו מכירים מישהו שזה יכול לעשות לו טוב, ואם נשמור את זה לעצמנו, כמו שאני עשיתי במשך שנה, זה פשוט יוצר תקיעות בחיים. אז בוא נייצר תנועה, בוא נייצר זרימה, ואתה רוצה לבוא? בוא, עלה. לא, הוא לא רוצה לעלות. נתראה בסרטונים הבאים. יאללה, ביי.